בוקר טוב לכם, אני רואה אתכם היום לפנות ערב בסביבות 5, אבל אני רוצה קודם כל להגיד לכם שיהיה לכם יום נפלא, וחשבתי לעשות עוד תרגיל אחד ששכחתי לעשות לכם, רוצה לתת לכם אותו בשבת שעברה, וזה המדוזה. עשינו אותו קצת אתמול, אני רוצה להראות לכם אותו שוב, תרגיל מאוד נחמד. אנחנו הולכים קדימה ותופסים מדוזה, מדוזה, יד אחת, יד שנייה, עוד יד, ועוד יד, נחמד מאוד, מדוזה שלנו, מדוזה שלנו, כן. שולחים ותופסים, שולחים ותופסים. זה תרגיל דווקא בטאי-צ'י שלמדתי אותו, זה אתה, עכשיו זה שאני אשתף אתכם, הוא מאוד קל, נחמד, ואז אנחנו הולכים עם שתי ידיים, שתי ידיים, כשעושים שתי ידיים אנחנו גם מביאים את האגן קדימה ואחורה, כן. זה תרגיל טוב לאגן שלנו, כן. מדוזה נחמדה, יופי לנו, כולנו רוצים לתת, כולנו רוצים לשמוח. לה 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 לי לה לה לה, לה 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 לה, לה לה לי לה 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 לה. בוא נגלגל כדור של צ'י, נחמד, יופי, ונגדיל אותו. אפשר גם למתוח לידיים עוד יותר, שפה, נשיפה, שפה, תמיד דרך האף, הנשיפה דרך האף והפה, תמיד טוב. אוקיי, אז להתראות בינתיים, אני מקווה לראותכם הערב, ושלום שלום, ביי.